היינו פה, דף פ"ב, סוף עמוד ד', בסדר כוונת כוס ראשון. אז כמו שהרב סיכם, היינו צריכים להמשיך 4 סוגי המשכות. ההנדגדלות ראשון, ההנדגדלות שני, ההנדגדלות שני, דמוחין דהימה. מדובר בכוס ראשון, מדובר ביין, אבל קטנות ראשון אי אפשר להמשיך אותו לפני גדלות שני, אז זה יצא מהסיפור. גדלות ראשון כבר נכנס בקדושת היום, אז צריך לכוון קטנות שני, ומכל שכן שכבר נכנס גדלות ראשון. אז מה נשאר לנו בעצם להמשיך בכוס ראשון, קטנות שני, גדלות שני. וזה סדר כוונת כוס ראשון. תכוון בתחילה אל קטנות שני, והוא עניין הכוס בעצמו והיד האוחזת בו, שהוא בחינת מעשה. אומר הרב, יש כוונה בגוף הכוס, בכלי בעצמו, שכשאדם אוחז את הכוס הוא צריך לכוון, כמו שנראה לכמה, הכוס בגימטריה אלוקים, בחילוף הדבן עקדת, זה בגוף הכוס. וביד האוחזת בו, היינו בהי אצבעות היד, כמו שהרב מפורש לכמן, שהוא בחינת מעשה, לאפוקי גדלות שני, שנכנס על ידי הדיבור, כמו שהרב יגיד בסוף הפסקה. יש כאן בכוונת כוס ראשון 2 בחינות, מעשה ודיבור. במעשה נמשך הקטנות שני, ובדיבור נמשך הגדלות שני. הרב מפרש והזיל, מיד נראה. ותכוון, אני קודם כל אקרא את הפסקה בכללות, אחר כך נראה חתיכה. ותכוון כהי אצבעות יד ימינך, אשר להם יושב הכוס הזה, הם בחינת הקטנות השני, שהם הכלים והלבושים של חג הדהימה, הנכנסים עתה בזה. ותכוון כי מכל שכן, שכבר נכנס גדלות ראשון כנזכר, עוד פעם הרב חוזר על הדבר הזה, שמכוונים בעצם בקטנות שני, ובכל שכן גדלות ראשון. שהגדלות ראשון כאילו הוא ענף, כאילו הוא דבר היוצא מתוך כוונת קטנות שני. עוד נדבר על הדבר הזה, ולמה הרב חזר על זה, הוא אמר את זה למעלה. ותכוון, כי הכוס בעצמו בגימטריה אלוקים, שהוא הקטנות שני, אמנם מבחינת תמורתו שהוא שם עקדת כנ"ל, כי כוס בגימטריה 86, גימטריה אלוקים, לא עקדת, אבל אנחנו מכוונים בכוס ומיד ממירים אותו, כוס גימטריה אלוקים, ממירים אותו לעקדת. והי אצבעות יד ימינך הם סוד ה' אותיות עקדת. אצבעות זה משהו אחר. עוד מעט נראה לאט דבר. אני אמרתי, אני קודם כל קורא בכללות, אחר כך אנחנו נראה בדיוק מה כתוב פה. פה נכנסת הזעגה מבחוץ, אחר כך נטפל בה בפני עצמה. נעלת שמעתי ממורי ז"ל כהי אצבעות הם קטנות ראשון, והכוס הוא קטנות שני, אבל אין לסמוך על זה, אלא על מה שכתבתי כמצטיב, כתוב בקונטרס, מן העת שמעתי מפי ממורי ז"ל, את זה אני משאיר לסוף העניין, כי זה ממש דבר צדדי, לא שייך לגוף הכוונות. אומנם פשוט הוא, כי אבא מוחין לקטנות יש בהם עצמות וכלים. דהיינו אורות וכלים, שהם, העצמות והכלים, הם האורות שבתוכם הנקראים מוחין ממש, דהיינו האורות שבתוכם, מה זה בתוכם? שבתוכם הקטנות שני, יש אורות, אז הם הנקראים מוחין ממש, זה בחינה אחת, והכלים שהם הלבושים שלהם. והנה הכלי הוא הכוס כאן נזכר, והמוחין הם היין שבתוך הכוס. והוא גם כן שם עקדת, כי הנה יין בגימטריה עין, ואם תחברהו עם 5 אצבעות האוחזים בו, הרי עין ה' כמניין עקדת עם הכולל. עד כאן קטנות שני. וגדלות שני, הנכנס על ידי הדיבור, לכן הרב אמר למעלה שהקטנות שנכנס על ידי מעשה, לאפוקי הגדלות שנכנס על ידי הדיבור, כי משיות והמעשה והדיבור, הדיבור יותר רוחני, יותר עליון, לכן נכנס בגדלות שני. ועל ידי הכוונה של ברכת הקידוש וברכת היין, סליחה עוד הפעם, והגדלות שני נכנס על ידי הדיבור, ועל ידי הכוונה של ברכת הקידוש וברכת היין, ולכן תכוון בהוויות של ברכות אלו שהם הוויה דאב דמילוי יודין, כי מילוי יודין הוא במוח החומה כנודע, הרי ביארנו מילת קדש, נגמר העניין.
עוד הפעם. וזה סדר כוונת כוס ראשון. תכוון בתחילה אל הקטנות השני. והוא עניין הכוס בעצמו, והיד האוחזת בו, שהוא בחינת מעשה. כמו שקראנו עכשיו, יוצא שיש 3 בחינות בכוס. הקטנות שני לבד, שנרמז בכוס, יש בו 3 בחינות. האצבעות, הכוס, הכלי, כוס של כסף, והיין. וכל אחד רומז למשהו אחר. דווקא כוס של כסף? פשוט, כדאי כוס של כסף, בקידוש. אני הוספתי מבחוץ, לא רוצים, אז יהיה כוס של זכוכית. אבל על כל פנים, לא משנה, הכוס, האצבעות, הכוס והיין. אז באמת, תחילת העניין, לפני שאנחנו ממשיכים, יוצא לפי דברי הרב שהקטנות שנמשך על ידי המעשה, דהיינו על ידי גוף האצבעות ועל ידי הכוס ועל ידי היין, דהיינו שבהחזקת הכוס עם היין על ידי האצבעות, בהם נמשך הקטנות שני, ועל ידי הדיבור, דהיינו על ידי הברכות, ברכת הקידוש וברכת היין, אני לא יודע למה הרב הקדים קידוש ליד, עוד נטפל בזה גם בפני עצמו, בהם צריך לכוון, ברוך אתה הוויה דאב דיודין, כי היות מדברים כאן על הגדלות שני דאימה, אז גדלות שני זה הוויה דאב, אין הבדל בין גדלות ראשון לגדלות שני בקטע הזה, ובהם בברכה ממשיכים את הגדלות שני. במעשה, באצבעות, בכוס וביין, ממשיכים את הקטנות שני, ובברכה את הגדלות שני. וקשיא טובה. שמי שמסתכל בסידור רבנו הרש"ש רואה שממשיכים גם את הקטנות שני וגם את הגדלות שני וגם שכבר היה גדלות ראשון, כל הפנות היינו על ידי פעולת השתייה. לא, בכלל אין שייכות, בכלל אפילו לא נזכר. העניין הזה של החזקת הכוס, האצבעות, הכוס והיין, 3 בחינות שנראה לקמן, שהם למעשה משמשים כאמצעי להמשכה כמו שלכאורה מבואר פה, בכלל לא נזכר בדברי רבנו הרש"ש, אין כזה דבר, הוא אומר, ועל ידי השתייה יכוון שכבר היה גדלות ראשון, בסדר? ויכוון להמשיך קטנות שני, ויכוון להמשיך גדלות שני. דהיינו, קטנות שני, גדלות שני נמשך על ידי פעולת השתייה. אז קודם כל, מאיפה זה יצא לו? ובית, נגד הרב אומר שיש פה רמזים באצבעות, בכוס וביין. אז מה זה, איך אנחנו מסתדרים ומיישבים את לשון שאר הכוונות עם הסידור? אז בקיצור, בלי להאריך הרבה, רואים לפי שיטת רבנו הרש"ש שיש בכל כוונה וכוונה, זה לא דווקא פה, זה כבר דבר כללי, מורחב. יש כוונת המשכת המוחין, שהיא עיקר הכוונה, ויש רמזים איך השמות שאתה ממשיך על ידי קיום המצווה, איך הם נרמזים במעשה המצווה שאתה עושה, או בדיבור שאתה מדבר בזמן קיום המצווה. זאת אומרת, בעצם פעולת המשכת המוחין היא על ידי מצוות 4 כוסות. מצוות 4 כוסות זה לא לאחוז את הכוס באצבעות וכוס ויין, אלא לשתות, פעולת השתייה. והשתייה בעצמה היא גורמת להמשכת המוחין. וכל מה שכתוב פה, תכוון באצבעות, בכוס וביין, זה רמזים לסוג המוחין הנמשכים על ידי פעולת המצווה של השתייה. מאיפה זה יצא רבנו הרש"ש הדבר הזה? ממצות. וכמובן במצות, כמעט הדברים מפורשים בדברי הרב, יכול להיות שיהיו עוד ראיות, אני לא יודע, אבל במצות ודאי שזה אחד המקורות לדבר הזה. כשנגיע לשם נראה את זה יותר בהרחבה, אבל שם כתוב בכוונת המצות, הרי בעצם אין הבדל בין כוסות למצות, רק שהכוסות ממשיכות את המוחין דאימה והמצות את המוחין דאבא. 4 כוסות ממשיכים חוכמה, בינה, חסד וגבורה, דעת דאימה, גדלות שני, שכבר היה גדלות ראשון, והמצות ממשיכות את 3 כזיתות של מוציא מצה וכורך את ההן בגדתי של המוחין דאבא. שם מפורש להדיא, בדף פ"ג טור ב', נמצא כי באכילת המצה
צריך לכוון בקטנות ראשון מצד הבא, בגדלות שני מצד הבא. אמנם קטנות שני, גם הוא נכנס לתא, אבל לא קיבלתי כוונותיו וכולי, אז כתוב לידע בדברי הרב, שבאכילת המצה, לא בהחזקת המצה, ולא במציאות הגימל מצות, ולא בציור המצות, אלא באכילת המצה. באמת אחר כך, כשהרב ממשיך לדבר, פתאום הוא מתחיל לדבר שיש גימל מצות, שבציור גימל ווין, וצריך לחתוך את המצה הראשונה ליחץ, בציור דו גימל ווין, פתאום הוא מדבר בהמשך על עניינים אחרים, שהכאילו ההמשכה נעשית על ידי מציאות המצות בעצמם, בשעה שבוצעים אותם יחץ, עוד נראה בדיוק איפה זה נעשה, והשמתם לו לגבי השולחן בסוד גימל מצות. בתפילה הרב אומר שאכילת מצה צריך לכוון בקטנות ראשון ובגדלות שני. פתאום הרב בהמשך אומר שזה על ידי מציאות המצות בעצמותם וציורם. אז כשנראה שם היטב את הלשון, כמעט בלשון הרב יוצא שיש שתי דברים. יש המשכה ויש רמז. יש מעשה המצווה בעצמו, שעל ידי קיום אכילת מצה, כמו שכתוב בשער מ' אגב, נמשכים המוחין לפרצופים שבאצילות, ויש רמזים שהרמז קושר בין השמות הנמשכים לבין מעשה המצווה. הרמז בעצמו גם כן ודאי שיש בו חשיבות, כי הוא משייך ומשתף ועוזר, קושר לפעולת ההמשכה על ידי המצווה. אבל הרי הכל רמז זה רמז, זאת אומרת, ודאי עיקר ההמשכה נעשית על ידי המצווה. גם לא יצויר שאדם לא יכוון ברמז. מכל מקום, על ידי מקיים את המצווה, מצוות הרבנן, של שתיית 4 כוסות יין, שזה מצוות עשה מדברי סופרים, לשתות 4 כוסות בליל הסדר. וכן על ידי אכילת מצה דאורייתא, לא אכפת לנו כאן דאורייתא או דרבנן, כי זה משפיע על, כמו שאמרנו, פרצופי המצוות, אבל על פרצוף הזמנים, אק וביד החסד, לא אכפת לנו אם זה דאורייתא או דרבנן, לא משנה, נמשכים על ידי קיום המצוות, נמשכים המוחין, וכל מה שכתוב כאן בפסקה הזאת כאן, בלקמן נרד המצות, זה הכל רמזים בעלמא, ולכן באמת, רבנו הרש"ש לא סידר את הרמזים, משום מה בכל ההגדה של הפסח שלו לא סודרו הרמזים, בסידורי הרד"ם, סידורים אחרים כן סידרו גם את הרמזים, ופשוט שצריך להוסיף את זה גם בסידורי רבנו הרש"ש. מה זה הרמזים? רמזים זה איך המוחין הנמשכים על ידי המצוות, איך הם רמוזים בהפצה של המצוות, בכוס, ביין, באצבעות, שכולם חלק מהמעשה, בדיבור של הברכה, איך רמוזים השמות שנמשכים על ידי קיום המצווה. אבל עיקר המשכת המוחין באצילות היא על ידי המצווה בעצמה ולא על ידי הרמזים. הרמז זה רק קשר בין השמות הנמשכים לבין גופי המצוות שבהם אתה מקיים את המצווה. למה רבנו הרש"ש לא כתב את זה? הוא כנראה, כשהוא כתב, הוא רק כתב מה שהתחדש לו בסוף תוספת על הסידורים שכבר היו אצל הקדמונים, והקדמונים כולם סידרו את הרמזים. אז הוא שמח על זה שזה נמצא בשאר הסידורים, את זה הוא לא סידר, הוא סידר רק את המצוות בעצמם. נראה לאט לאט קודם כל את זה, נראה את כל הדברים האלו, נראה בתוך הסידור, כשנגיע הלכה למעשה. גם אצלנו מסודר, הרמזים מסודרים בדף בפני עצמו. עוד הפעם מההתחלה, נראה מה כתוב כאן בכלל. אנחנו עוד לא חדרנו לגוף הלשון של הרב, גם כן לשון של מוח, לשונות קשים. לכוון כהצבעות יד ימינך, אשר עליהם יושב הכוס הזה, הם בחינת הקטנות שני, שהם הכלים והלבושים של חג הדהימה נכנסים עתה בזה. מה זה הכלים והלבושים דחג הדהימה? חג הדהימה הכוונה קטנות שני, כן? יש לנו נאי דאבא דיסוד, חג הדאבא ואימה, חג הדהימה. ומדברים כאן על הקטנות שני דחג הדהימה, שנכנסים עכשיו על ידי שתיית הכוס נכנס קטנות שני, והם הכלים והלבושים. למה הרב כפל את המילים כלים ולבושים? כי כמו שאמרנו, הנאי דהימה מתחלק לשני חלקים. חלק משלים את הכלים של הזה, שהיו רק וק, ומיים 9 כלים, וחלק משמשים כלבושים, דנאי דהימה שחוצצים בין המוחין
לבין הכלים. לכן הרב אומר שהנאי דאימה, אנחנו קוראים לזה חגא דאימה, הכוונה נאי דחגת, כי אימה בכללותה נקראת נאי. ויש לה כלים שמצטרפים לכלים של הזהב, ולבושים שחוצצים, שמצטרפים למוחין של הזהב, מעבים אותם, ונעשים חלק מהמוחין בעצמם. ומכל שכן, שכבר נכנס גדלות ראשון כנזכר, למה הרב כפל את הדבר הזה? נאמר לך, שמה שאמרנו למעלה, כי מכל שכן שכבר נכנסו, זה על גוף ההמשכה של המוחין בעצמם, על מה שצריך לכוון. פה הרב אומר שגם ברמז של הקטנות שני, רמוז גם גדלות ראשון. כי אי אפשר, כמו שאמרנו מקודם, אי אפשר להמשיך את הגדלות שני, את הקטנות שני, כדבר בפני עצמו, אלא אם כן קדמו כל המדרגות שלא להימשך. אז היות שאפשר להם להימשך, והיות וגדלות ראשון זה השלב הקודם לקטנות שני, אז שאתה מכוון ברמז של קטנות שני, נרמז גם גדלות ראשון, לא צריך לכוון ממש בגוף, לא צריך לרמוז את הגדלות ראשון, כי ברגע שרמזנו את הקטנות שני, בתוך הרמז הזה מונח גם הרמז לגדלות ראשון, בדיוק כמו בצורת הכוונה, שמכוונים בקטנות שני, אז במיקוד שכן שכבר נכנס גדלות ראשון שכבר היה, ככה גם ברמז, כשאתה רומז את הקטנות שני, מכל שכן שכבר רמוז כאן גם גדלות ראשון. ותכוון, כי הכוס בעצמו הוא גימטריה אלוקים, שהוא הקטנות שני, אמנם הוא מבחינת תמורתו שהוא שם אקדת, ואצבעות יד ימיניך הם סוד אותיות אקדת. אז כשאמרנו למעלה, תכוון כי אצבעות ימינך, שעליהם יושב הכוס הזה, הם הקטנות שני, אומר הרב, בעצם יש כאן שתי כוונות. כוונת 5 אצבעות שאוחזות בכוס, וכוונת הכוס בעצמו. כי היות והאצבעות תופסות את הכוס, וכאילו היד האוחזת בכוס היא מצטרפת לגוף הכוס, אז מכוונים בכוס בעצמו, שהוא גימטריה אלוקים, שהוא בתמורתו אקדת, והאותיות אלוקים שרואה אותיות אקדת, הם אצבעות הכוס, אצבעות שאוחזות את הכוס. אני נדאג רגע על הנעלת של חיים. אומנם פשוט הוא, כי אב המוחין לקטנות, קטנות שני, יש בהם עצמות וכלים, שהם האורות שבתוכם הנקראים מוחין ממש, זה בחינה אחת, והכלים שהם הלבושים שלהם. והנה הכלי הוא הכוס כנזכר, והמוחין הם היין שבתוך הכוס. הוא גם כן שם אקדת, איך? כי יין בגימטריה עין, ומתהבר 5 אצבעות האוחזים בו, הרי עין ה' כבניין אקדת עם הכולל. אז מה יצא לנו מפה? הוא אומר הרב ככה, הכוס עם האצבעות רומז ללבושים דנאי דאימה, והיין שבתוך הכוס רומז למוחין דנאי דאימה. זאת אומרת, בהמשכת מוחין קטנות שני יש כאן 2 בחינות, הלבושים דנאי דאימה והמוחין שבתוכם, כי הרי ממשיכים את הלבושים דנאי דאימה לתוך הכלים קטנות שני, וכדי שנקבל את הפינות של הכל צמם, צריך להמשיך לתוך הכלים לבושים, צלמים, מוחין, אורות. אז אומר הרב, הכוס, הכלי, רומז ללבושים דנאי דאימה, והיין רומז למוחין דנאי דאימה. והאצבעות מצטרפות גם ללבושים, לכוס, מצטרפות גם ליין. זה מה שהרב אומר פה. בעצם מצרפים את 5 אצבעות גם לכוס, כי האצבעות רומזות אותיות אקדת, ומצרפים את האצבעות גם ליין, כי יין בגימטריה עין, אז איך הוא רומז לקטנות שני שזה אקדת, גימטריה עין ה', מצרפים אליו את האצבעות, עוד פעם שנייה, והרי עין ה'. וקשה. איך אפשר לצרף, אם השתמשנו באצבעות לצורך, צירפנו אותם לכוס, וכבר השתמשנו בהם, שכוס גימטריה אלוקים אקדת, והי אצבעות זה כנגד ה' אותיות אקדת. אז אם כבר השתמשנו בהם פעם אחת, איך אפשר לבוא ולצרף אותם גם ליין, גם לכוס וגם ליין, פעמיים? מה זה הדבר הזה? ועוד, למה בכלל צריך לרמוז גם את האצבעות? רומזים הכוס, גימטריה אלוקים אקדת,
והי אותיות. למה שני בחינות? וגם, אז בשלמה ביין, אני מבין שצריך לצריך לו את האצבעות בגלל שחסר ה'. היין גימטריה עין, אנחנו מגיע לעין ה', אקדת גימטריה עין ה'. אז צריך לצרף לו את ההי אותיות, את ההי אצבעות. אבל למה צרפנו את זה גם לכוס? אז בקיצור, אפשר להגיד כמה דרכים, אני לא בדרך אחת פשוטה. הרב אומר שהלבושים לנאי דהימה זה כלים ולבושים. אז יש כאן שתי בחינות בלבושים לנאי דהימה. חלק שנהיו כלים, חלק שנהיו לבושים. לכן הרב רצה לרמוז גם את הכלים וגם את הלבושים. לכן הוא השתמש גם באצבעות, שכנגד ה' אותיות אקדת, וגם בכוס. זאת אומרת, מחלקים את החזקת הכוס לשתי חלקים, לכוס וליין. הכוס כנגד הלבושים, והיין כנגד המוחין. זה פשוט. אבל להיות יש לנו כאן גם את האצבעות, בעצם יש לנו כאן שלוש בחינות. האצבעות מבחוץ, הכוס בתוכם, והיין בתוך הכוס. אז מצרפים את האצבעות לכוס, כי הלבושים הרמוזים בכוס יש בהם כלים ולבושים. חלק נעשה כלים של הזהב, חלק נעשה לבושים, אז בהם שתי בחינות. לכן משתמשים גם באצבעות וגם בכוס, זה כנגד הנאי דהימה שנעשים כלים לזהב, הוא היה רק וק ונעשו כלים, זה כנגד הלבושים, לכן משתמשים גם באצבעות וגם בכוס. וביין, היין הוא כנגד המוחין, יש לנו גם שם שתי בחינות, צלמים ולבושים. לכן האצבעות רומזות על הצלמים, והיין רומז על המוחין. לכן גם כן משתמשים בשתי הבחינות האלו גם יחד. וקשה, כמו ששאלנו מקודם, איך אפשר להשתמש באצבעות פעמיים? אם השתמשנו בהם לצורך הלבושים, כי יש שתי בחינות בלבושים, איך אפשר להשתמש באצבעות גם לצורך המוחין, ולהגיד שבעצם רומזים פה את המוחין, את הצלמים, כמו שאנחנו רואים, שתי בחינות במוחין, אבל כבר השתמשת באצבעות. אז באמת את השאלה הזאת שואל הרב אגן הסהר, רבי אברהם גגין, שהוא היה החמבשי הראשון של ירושלים, שקיבל גושפנקה מהטורקים. הוא היה חתנו של הרב דברי שלום, והוא בעצם ערך את הספר דברי שלום, בספר הגאות קצת שם. הוא נקרא תמיד אגן, אבל יש שתי אגן. יש אגן הסהר, ככה קוראים לו. הוא היה קצת רבא של הרב חידה, של הרב הירא, לא יודע בדיוק, שימש אותו, אבל בעיקר הרב שלו היה דברי שלום בעצמו, של הירא. אבל אחרי שהדברי שלום נפטר, מי שנעשה הרב החסיד, זה הרב אגן. אז זה עד שהוא נפטר. בעצם היה עוד רב בינתיים, הרעב"ד, רבי אברהם בן דוד מג'ר. הוא היה בן הרדב"ש, אבל לא הרבה שנים, לבין הרב אגן. אבל הרב אגן היה גם כן הרב החסיד. כל פנים, יש הגעה ממנו, נתפסה בסידור הירא. גגין. כן, יש שתי גגין. יש רבי אברהם גגין, שנקרא בשם אגן, ויש רבי אברהם גלנטי, שנקרא אגן מדמשק. הוא התכתב הרבה עם דברי שלום, לא עם דברי שלום, עם רבי אליהו משען, עם הרב הירא, אבל לא להרבה אותם. שתי אנשים, האגן מדמשק הרבה יותר מאוחר, בתקופתו של עלי נהר, הרבה יותר, עוד 30-40 שנה יותר מאוחר. על כל פנים, איך שיהיה, תשמעו משהו, בסידור הירא נתפס הגעה ממנו, נתנו זה הרבה שנים, אבל הוא מקשה ככה. וצריך להבין, חמש אצבעות כבר נרמזו בלבושים, שהחמש אצבעות כנגד חמש אותיותיו של הלבושים של אקדת. ואיך נרמזים גם כן עם היין שהוא המוחין, אגן הסהר זלחה. ככה מקשה הרב אגן. איך אפשר לצרף את האצבעות גם לכאן וגם לשם, פעמיים? אתה כבר השתמשת בהם פעם אחת. אז זה כמה תירוצים. אני אגיד עוד פעם, תירוצים הכי פשוטים. זה רק רמז. אבל בסדר, אבל ברמז, השתמשנו כבר ברמז הזה לאצבעות, של האצבעות, לצורך הלבושים. עוד פעם, לצורך גם באצבעות אבל יש כלים ויש מוחין. טוב, לכן צריך לומר ככה, זה התירוץ הכי פשוט. שהיות ובאצבעות של האדם יש את הבשר, הגינים והעצמות, שזה גוף האצבעות, ויש את האורות, את הרוחניות של האצבעות, אז באמת כשאדם אוחז, זה לא רק האחיזה של האצבעות בעצמותם, הבשר של האצבעות, אלא גם הנפש הפנימית. כמו שמערכו אומר, שכל אדם ואדם
בעצם האדם האמיתי זה האדם הרוחני המתלבש בתוך הבשר, גידים והעצמות, כי זה נקרא בשר אדם. בשר אדם לא יסוך, הגוף הוא רק בשר אדם. על כל פנים, יש גם ביד שתי בחינות, האורות והכלים. אז בכלים בעצמם רומזים את הכלים, דנאי דימה, כלים וכלים, ובאורות של האצבעות, שזו בחינה יותר רוחנית, שגם היא אוחזת עסוקה באחיזת הכוס, רומזים את המוחין שנרמזים מבפנים. לכן יש כאן שתי בחינות. כל פנים, לא כל כך משנה לנו על הדבר הזה. בקיצור, מה שכן חשוב, זה מה הרב אמר פה, מה יצא לנו מכל הדבר הזה. ככה, שכמו שאמרנו, א', לא עסוקים כאן בהמשכת המוחין, אלא ברמזים, כשאדם אוחז את הכוס. מתי זה קורה כל מתי הוא צריך לכוון את הדברים האלו? כשהוא, אחרי מזגו לו את הכוס, אז הוא מרים את הכוס ביד שמאלו, נותן אותו ליד ימינו, ואוחז את הכוס. עוד לפני פעולת השתייה, כשהוא מכין את עצמו, לפני הברכות, כי גם בברכות הוא מכוון רמזים של הגדלות שני. עוד לפני אמירת הברכות, בעצם האחיזה, הוא צריך להסתכל על האצבעות ועל הכוס ועל היין, ולכוון שהאצבעות והכוס, גימטריה, שם אקדת אלוקים, גימטריה אקדת, עם היותיותיו, ויש כאן רמז לכלים והלבושים דנאי דימה, באצבעות ובכוס, להסתכל על היין, ולכוון שהיין בגימטריה עין, עם הצטרפות ההי אותיות, גימטריה עין ה', רומז ללבושים ולצלמים, שזה גם כן שתי בחינות, גם רומז למוחין, סליחה, לא אמרתי טוב, למוחין ולצלמים שעוטפים אותם, ואם הוא לא יכוון לצלמים, גם כן לא כל כך נורא. זה הרמזים, אגב, זה מסודר אצלנו פה בדף לפני עצמו, בהגדה של פסח, עוד מעט נצא לנו נראה את זה. אבל זה הכוונה. אז יש לנו כאן 3 בחינות, האצבעות, הכוס והיין. הכוס רומזת ללבושים דנאי דימה, והיין רומז למוחין דנאי דימה, והאצבעות מצטרפות גם לכוס וגם ליין. זה בעצם סיכום מה שכתוב פה. נראה שהרב אמר מקודם שהיין זה המוחין והכוס זה הלבושים, והאצבעות זה האחד מתוך השני, ואז האצבעות זה הכלים. זה מה שהאצבעות צריכות לעטוף את הכוס. הרב נקט לשון הזה שזה בתוך זה בתוך זה. אני אומר שהרב אומר מה זה כלים? זה הכלים נאי דימה, לא כלים בזה. כן, כלים ולבושים, דהיינו הכלים נאי דימה. אז הכוס רומז ללבושים, האצבעות... זה בתוך זה בתוך זה. אני אומר, כשאדם אוחז באצבעות, אוחז את הכוס, אז האצבעות מצטרפות לכוס, האצבעות כאילו אוחזות את הכוס, והאצבעות כאילו אוחזות את היין. זה בעצם עוד תירוץ. למה מצרפים את האצבעות לשתיהם? תירוץ נוסף. כי למעשה בעצם כשאני מרים את הכוס, אני מרים גם את היין. אז האצבעות אוחזות, אני יכול לצרף את האצבעות גם לאחיזת הכוס וגם לאחיזת היין. נגיד, בלי התירוץ הזה. אז ממילא, האצבעות והכוס רומזות ללבושים דנאי דימה, והאצבעות והיין רומזים למוחין דנאי דימה. יש כאן רמז, בעצם עוד פעם סיכום של דברי הרב, מה הרב אמר פה? שאנחנו רומזים את המוחין הנמשכים, שהם לבושים דנאי דימה דקטנות שני, ומוחין דנאי דימה דקטנות שני, שהם שמות הלבושים הם אקדת, ושמות המוחין הם אקדת. הלבושים, רמוזים, דהיינו כלים דנאי דימה שהצטלנו, שהם יצאו לבושים לזה, הם רמוזים בכוס, והמוחין דקטנות שני, שנמשכים בתוכם, רמוזים ביין. אז זה בתוך זה. והאצבעות מבחוץ, כי האצבעות רומזים לחלק הלבושים, שנעשה כלים דזה, לכן זה נקרא כלים דהימה, כי הכלים דהימה שנצטננו נעשו כלים בזה, והאצבעות רומזות גם לצלמים שעל גבי המוחין, תמיד הם מבחוץ, יש לנו כלים לבושים, צלמים, מוחין ואורות. זו תוספת, לא כל כך אכפת לי, אפשר אפילו להשמיט את זה. אם אדם יגיד, יש כאן 3 בחינות, אצבעות, אצבעות, כוס ויין, כנגד כלים דנאי דימה ומוחין דנאי דימה, והאצבעות מצטרפות בצורת רמז דקה ולשם, בעצם הוא אמר את מה שכתוב בדברי הרב. כל מה שאנחנו הוספנו, למה רק כפל את המילים כלים ולבושים דנאי דימה, אחר כך הוא אומר, האורות שבתוכם נקראים מוחין. זה בשביל לפרש את הלשון בדקדוק. האצבעות עוטפות את הכוס, תרמז על הכלים. אז ככה, הם נכנסו בזה, תראו, פה כתוב
כי האצבעות יד ימיניך אשר עליהם יושב הכוס הזה. מה פירוש שהאצבעות עליהם יושב הכוס? אז ככה, המקובלים ותלמידי רבי שאול, פעם הזכרנו את הדבר הזה, אומרים, אפשר משל, בכוס, שצריך לכוון, לא בכוס פלסטי, חד פעמי בוודאי, שיכול להיות שזה אפילו גדול של כלי, וצריך להחזיק ככה. היועץ הרב אומר שהם צריכים לשבת על האצבעות, אז זה נקרא שהם יושבים על האצבעות. מה? אין כזה שיטה בשום זה רק המן הרשע הגיש את הכוס לאחשוורוש. מה פתאום? אין כזה דבר. מה זה ככה? זה כלאחר יד. יושבים, קודם כל זה יושב ככה, תגיד לי, איך אפשר להושיב את זה ל5 אצבעות? אין, רק אם יהיה לו גביע שאני לא יודע מה. גם זה האגודה לא יכול, זה לא יודע. ככה הם אמרו. וזה, אם אני לא טועה, השוור של פישלס אייזנבך, ראש ישיבת שער השמיים, באריאז מרגליות, כותב באחד הספרים שלו, ממש שככה צורת ההחזקה, שככה קיבלו מרבי שאול. מה זה? זה ייפול. אז צריך לעשות תרגילים קודם, ולדעת שזה לא ייפול. זה ממש מסובך. זה יותר יציב. יותר יציב, אבל אם זה ייפול זה יותר גרוע. זה ממש בעיה מסובכת, אבל וקשה. אם באמת זו צורת ההחזקה, אז כתוב כאן, והיד האוחזת בו. אבל יש כאן סתירה בין רש"י והסיפא, אם זה ככה. והוא עניין הכוס בעצמו, והיד האוחזת בו. היא לא אוחזת, זה מונח על, זה לא נקרא לאחוז. לכן אנחנו סוברים לא ככה, אלא כמו שהמנהג של כל המקובלים, זה ככה. זה באמת לא על הכף, ככה, ולא לתפוס עם האצבעות מבחוץ, לאחוז, כי זה לא נקרא יושב. יושב זה משהו למעלה ולמטה, אבל ככה. גם למשל כשאדם יושב על כיסא עם ידיעות, הוא יושב בתוך הכיסא, אבל הוא נקרא יושב. אם אדם יושב, אני יודע מה, בתוך זה כלי. תינוק שיושב בעגלה וקושרים אותו, אז הוא גם נקרא יושב. אז זה, למרות שיש פה אחיזה, זה נקרא יושב על הזה, אבל לא על הכף, לא ככה, אלא ככה, ככה המנהג של המקובלים. ככה, לא יודע, ככה אני שמעתי וככה אני עושה. ככה שמעתי שככה צריך לעשות. אבל הרב שמן ששון בן אומר לעטוף. זה נקרא לעטוף. לא, אומר עד חצי גובה הכוס. לא יודע, יכול להיות. אני אומר לכם, מה שנהגו המקובלים, זה לקיים. לא יודע, ככה נהגו, אל תשאלו אותי, כי אני גם לא יודע מי. ככה קיבלתי וככה אני עושה. כנראה שכן, לא יכול להגיד לך, כי לא זוכר איך סבא שלי עשה, לא יודע. אני לא יודע איך לעשה. ככה אנחנו עושים. למי שלא רוצה שיעשה איך שהוא קיבל מרבותיו, מה שהוא רוצה. ואפילו אם יש לאדם כוס עם רגל, שלא ישים, לא לתפוס את הרגל, זה לא נקרא לתפוס את הכוס, זה רגל של הכוס. צריך לתפוס כאן והרגל תצא מפה. יש אפילו, אני חושב, אדמו"רים עושים רגל קצרה, שזה יכולים לתפוס את הכוס והרגל תשב להם על הכף. לא יודע אם זה, לא יודע, כל זה סתם. אבל צריך לאחוז ככה את הכוס, אז הוא מקיים גם כן את היד האוחזת בו, וגם זה נקרא שזה יושב, הכוס יושבת על האצבעות. יותר מזה, כתוב בספר הזוהר שלמה צריך לאחוז בצורה כזאת, זה דומה לשושנה שיש לה 5 עלים שהם 5 עלים שהם עוטפים את גוף השושנה. השושנה הרב זה יושב ככה ממש בפנים כאילו. השושנה יושבת על החמש. על החמש שלי, הנה זה יושב ככה. אם אתם רוצים שזה יושב ככה, גם לא יודע, ככה, בסדר, לא יודע. אנחנו דיברנו, זה צריך לשבת על האצבעות, לא על הכף. כל אחד יעשה מה שהוא רוצה, גם מי שיתפוס ככה יצא ידי חובה. וגם הרמזים אגב, אפשר לכוון בהם בכל צורה שהיא. אבל לא, לכל הפחות, גם מי שתופס שלא יתפוס עם 2 אצבעות, ככה. לכל הפחות, וגם לא ככה, לכל הפחות עם 5 אצבעות, לכל הפחות. יש כאלה שתוסיף את הכוס עם כלי, שמים קערה ותוך זה... לא טוב, ממש לא טוב, ממש לא טוב. מה פתאום על זה כתוב, לאחוז את הכוס. זה רק בפסח בכל הדברים. גם אם אדם, גם בקידוש. מה זה בכל הדברים? רק קידוש וכזה. בכל קידוש, ככה צריך לאחוז. אפילו אני חושב שהלשון היא גם כן ככה בדבר הזה.
מה ההבדל? כל כוס של מצווה, כל כוס של ברכה, כל צריך כוס של ככה מצווה? להכניס. כן, כל כוס, צריך. אני אומר לכם, תראו פה את הלשון של הרב, זה הכי הולך עם הלשון של הרב. הכוס בעצמו והיד האוחזת בו, שצריך שיהיה כאן אחיזה. אחיזה זה לשון תפיסה וחיבור. הפעלת כוח, לא רק מונח. כן, ועוד יד לפניך שבהם יושב הכוס הזה. צריך גם לשבת וגם לאחוז. שתי הדברים האלו, זה הפשט הכי פשוט בדברי הרב. כבודו יעשה כמו הנכד של רב קטורי, אנחנו עושים ככה גם בהבדלה. מה אני אעשה? על כל פנים... שנייה. מה זה? שם אלוהים, למה צריך לכוון? איפה כתוב שם שם אלוקים? אנחנו באקדת. איפה כתוב שם אלוקים? לא, באלוקים לוקח כחורה. כי יש לנו בעיה, איך כוס גימטריה אקדת? אקדת גימטריה עין ה', כוס גימטריה 86. אז איך אני יכול לכוון בהסתכלות על הכוס ובאחיזת הכוס בשם אקדת? זאת אומרת הרב, אתה צריך לכוון באמת שכוס גימטריה אלוקים ומיד להמיר אותו לאקדת. זה צורת הכוונה, כל פעם, כל האקדת זה ככה. אז כוס גימטריה אלוקים שהוא כאן בא לידי גילוי באקדת. זה מה שהרב אומר. אבל ודאי צריך לכוון בשם אלוקים. איך כוס יהיה אקדת? רק על ידי שכוס גימטריה אלוקים שהוא אקדת. גם בקטנות ב', איך זה שיהיה להגיד? רק בקטנות ב'. מכוונים כאן רק קטנות שני ואין גדלות שני. רק קטנות שני. בכוס מכוונים רק קטנות שני. השאלה אם אפשר לראות ששם אלוקים שהוא אלוקים אקדת, אבל אנחנו רואים אותו בהתחלה אלוקים, אלא מה? ודאי שככה צריך להיות. צריך לכוון שכוס גימטריה האלוקים, א' ל' כ' י' מ', מיד להמיר אותו לאקדת. זאת אומרת, העיקר אז להגיע לאקדת או שזה אלוקים לא כל כך משנה, אבל ודאי שצריך לכוון. הרב אומר, כוס גימטריה האלוקים, זה מיד ממירים אותו לאקדת. לא יודע מה זה, צריך לכוון את שתי השמות. שזה אלוקים וזה אקדת. זה מה שצריך לעשות. אין אף כמילה לכל הדברים האלו. זה עשה מה שכתוב ברב. כוס גימטריה אלוקים שהוא אקדת. מה יש פה לדון? יש פחד על שם אלוקים, זה לא קשור לשם... זה אלוקים חיים, זה לא אלוקים של קטנות ראשון. אין כאן קטנות ראשון, קטנות ראשון בא בקרפס. זה הכל אלוקים שהוא אקדת. אפילו בכל האקדה שמכוונים, אמרנו פעם שצריך בעצם אלוקים שהוא אקדת. מיד להמיר אותו. אבל ממירים אותו לאלתר, זה לא אלוקים, הוא מחכה 5 דקות וממיר אותו. מיד ממיר אותו. טוב, זה אני חושב שפחות או יותר ניתנו את כל הלשון של הדבר הזה. עכשיו נראה את הנלד חיים, את הנלד שבתוך יש כאן הגעה בתוך הלשון בעצמה. יש כאן עוד כמה נקודות. טוב. בנלד, ששמעתי מאורי ז"ל, כי אצבעות הם קטנות ראשון, והכוס הוא קטנות שני. אבל אין לסמוך על זה, אלא מה שכתבתי, כמצאתיו כתוב בקונטרס, מן העת ששמעתי מפי מאורי ז"ל. מה אומר הנלד הזה בכלל? מה כתוב פה? לכן אמרתי צורות בפני עצמו. כי האצבעות קטנות ראשון, והכוס קטנות שני. זאת אומרת, היה קשה לו, את הקושה ששאלנו מקודם, למה צריך לרמוז את הקטנות שני באצבעות ובכוס? הרב אומר, בכוס רומזים אקדת, ובאצבעות אותיות אקדת. אז אתה רומז בעצם את שם אקדת גם באצבעות, גם בכוס. אז תרצנו שזה כנגד קנים והלבושים, אנחנו בעצם רמז עליהם פה, בסדר. אבל השמועה הזאת של נלד חיים באה להגיד, לא, זה דוחק התירוץ הזה, לא קיבל את זה, ואמר דבר אחר. כי האצבעות הן קטנות ראשון, והכוס הוא קטנות שני. אבל אין לסמוך על זה, בואו נגיד ישר אחר כך נראה דברים אחרים. אבל אין לסמוך על זה, אלא על מה שכתבתי, כי מצאתיו כתוב בקונטרס מן העת שמעתי מפי מאורי ז"ל. מה השמועה הזאת אומרת? שבאצבעות שהן יותר מבחוץ, הן יותר חיצוניות, רמוז קטנות ראשון, וגוף הכוס רומז לקטנות שני. וקשיא טובה. איך אפשר להגיד כזה דבר? הרי קטנות ראשון לא יכול לבוא לפני קטנות שני, לפני גדלות ראשון בכלל. הוא בא רק אחרי גדלות שני, והוא בא בקרפס. אז מה פתאום רומזים את הקטנות ראשון? איזה אהבה מינה הייתה בכלל למה הוא?
לבוא ולומר שהאצבעות רומזות לקטנות ראשון והכוס לקטנות שני. בזה ליישב את השמועה למה יש אצבעות וכוס. ואיך הוא דוחה את זה? אין לסמוך על זה, כי מה שמצאתי בקונטרס, שכתבתי בעת, ששמעתי את הדברים מפי מורי, בזמן השיעור, מה הוא כתב כמה וכמה דברים. אגב, יש בבוא שלם כמה מקומות מה הוא מעתיק מקונטרס השמועות האלו, ממש כתוב בקצרנות, לא משנה, לא הקדמות של פסח, הקדמות הקרובות, לא משנה. אז הוא דחה את זה רק מכוח מה שמצא כתוב בקונטרס, אבל אם לא היה מוצא את הקונטרס הזה, אם לא היה זוכר הפוך, אז הוא היה כן יכול לקבל שמועה כזאת, שקטנות ראשון נמשך באצבעות, קטנות ראשון רומז לאצבעות, וקטנות שני רומז לכוס. איך אפשר להגיד כזה דבר? בכוס ודאי לא נמשך קטנות ראשון, רק בקרפס. זוהי שאלת הרדב"ש, פה באות ט' מציין, עיין רדב"ש סימן למ"ה, ששואלת בדיוק את השאלה הזאת, למה מואר הוא דחה את השמועה הזאת מכוח מה שהוא מצא בקונטרס שהוא כתב אותו בעת השיעור, ולמה הוא לא דוחה את זה שאין הדברים האלו ידיים ורגליים. אי אפשר להגיד שיש כאן רמז לקטנות ראשון, שהוא לא יכול להימשך לפני גדלות שני, הוא בכלל בא בקרפס אחרי קטנות ראשון. זה משנה, אבל אין פה רמז, אמרנו, הרמז הוא רמז למה שנעשה על ידי פעולת המצווה. ואם במצווה הזאת יש קטנות שני, גדלות שני, דיינו, בפעולת השתייה רומזים אותם גם. הרמז זה כמין צורת קשר, שההמשכה של פעולת המצווה תהיה מהודרת יותר, משוכללת יותר, נרמזת יותר, נמשכת יותר בכוח. לא יודע בדיוק איך הרמז מסייע. הרמז מסייע לפעולת ההמשכה, אבל אם לא נמשך קטנות ראשון, מה רומזים? אין לרמוז. בכוס רומזים קטנות ראשון שהוא בכלל לא נמשך על ידי הכוס. מה נרמוז? בואו נרמוז תמוכין דאבה גם כן פה, בכוסות. אני יכול למצוא הרבה רמזים. תמוכין מה זה? לא מבין מה שאתה אומר, מה שאתה אומר. קטנות ראשון לא נמשך בכוס. הרב הרי כל העבודה בפסקה הקודמת הייתה שהקטנות ראשון לא בא פה, אלא אחרי גדלות שני בקרפס. אז נשאר לנו רק גדלות ראשון, קטנות שני, גדלות שני. העפנו את הגדלות ראשון כי הוא בא מכל שכן. נשאר קטנות שני על ידי הכוס, וגדלות שני על ידי הברכות, כמו שרב יפמן, מעשה ודיבור. אז מה פתאום נכנס כאן קטנות ראשון? מאיפה זה בא? תשמעו מה שאומר הרדב"ש. יש לך פה. כוונת הרמזים הזאת שאנחנו רומזים פה באצבעות בכוס וביין, שזה רמז לעקדת. האם גם בכוס השני, השלישי והרביעי צריך לכוון בהם, או רק בכוס ראשון, את הרמזים? ולכאורה, למה לא? בוודאי, אם רומזים את זה בכוס ראשון, הוא עדין בכוס שני, שלישי ורביעי. אז באמת, אנחנו נראה לכמן שהרב, יש רמז בדברי הרב שצריך לכוון את כוונת הרמזים, כי יש לנו בעיה. בכוס ראשון, האי אצבעות רומזות לאי אותיות אלוקים, שנהיו הקדה. אבל בכוס שני, יש לנו רק אותיות אם גל, אז זה רק 4 אותיות, לא 5 אותיות. אז איך אפשר על ידי 5 אצבעות לרמוז את השם אם גל, הקדת, הרי בעצם ממשיכים שם אם גל שיש לו רק 4 אותיות, אם גל. אז לכאורה היינו באים ואומרים שאת הרמז של האצבעות על כל פנים, בוודאי שאי אפשר לרמוז שם את הקטנות שלי. ולא רק זאת, בכוס שני, אז ממילא מה? אז נשאר לנו את כוונת האצבעות, אנחנו לא יודעים מה לעשות איתה, אבל לא רק זה. בכוס שני של שלישי ורביעי, אומר הרב, שאיזה מוחין נמשכים בכוס שני של שלישי ורביעי? כן, לא, בגה וחסנים וגרועות לדעתי, בכוס שני בגה, אבל איזה סוגי מוחין נמשכים? אומר הרב, צריך לכוון את כל 4 סוגי המוחין, לכוון שכבר היה קטנות ראשון בקרפס, לכוון שכבר היה גדלות ראשון בקדושת היום, במכל שכן, לכוון קטנות שני, גדלות שני. אבל מפורש בדברי הרב, שהיות ובקרפס, אני מקווה שכבר הספיקו להגיע לשם,
היות ובכרפס הכנסנו את המוחין דההן דקטנות ראשון, ואגבו נכנסו גם המוחין דבגה ודתי דקטנות ראשון, באופן שבכרפס הכנסנו את כל שלושת סוגי המוחין, ימין, שמאל ואמצע דקטנות ראשון. ממילא בכוס שני אומר הרב, דבר ראשון תכוון שכבר היה, אני לא בשפה של רבנו הרש"ש, קטנות ראשון בכרפס, תכוון שכבר היה גדלות ראשון בקדושת היום, וכוון להמשיך קטנות שני, אמגל, גדלות שני, סג, ובכוס הזאת בעצם המשכנו את כל 4 קווים, גם בכוס השני, גם שלישי ורביעי. בעצם עשינו פה סדר, זה ההמצאה, עוד נראה, ההמצאה הגאונית אני חושב, של חכמים, שתקנו את הכרפס, כל הדברים האלו, שבעצם הצלחנו להביא את המשכת המוחין בכוס שני, שלישי ורביעי, ממש על הסדר. כוס ראשון היה לנו איתו בעיות, בגלל הקטנות ראשון שלא יכל לעבור. וגדלות ראשון שכבר בקדושת היום בסדר, כל הדברים האלו. אבל בכוס שני ושלישי כן מכוונים בקטנות ראשון. ממילא, אומר מוהר"ן, נלת שבאתי עם מורי ז"ל, שאי אצבעות הם קטנות ראשון, כאילו לבוא ולהגיד שזה בעצם תופס על רוב הכוסות, על כוס שני, שלישי ורביעי. ככה מתרץ הרדב"ש, למעשה, שהיה אפשר לקיים את השבועה הזאת בשאר הכוסות, ולא רק זאת, אלא יכול להיות שהיות בשאר הכוסות מכוונים בהם בקטנות ראשון, הייתי אומר שצריכים לרמוז את הקטנות ראשון גם בכוס ראשון, כי בעצם מעיקר הדין היה צריך להיות שהכוסות ממשיכות את כל 4 סוגי המוחין, בקטנות גדלות, קטנות גדלות. כמו שאני רואה בכוס שלישי ורביעי, שני, שלישי ורביעי, שכל 4 סוגי המוחין נמשכות. אז יש לנו עכשיו איזו בעיה, איזה עיכוב בקטנות ראשון שאי אפשר להביא אותו לפני גדלות שני. אבל יכולים לראות אותו על שם העתיד. ברמז נשאר שהוא רומז, גם הכוס הראשון אפילו, לא מבעיה, הרדב"ש לא בדיוק, את הקטע הזה הוא לא אומר, הוא לא כל כך משנה. כן, הייתי אומר שהשמועה הזאת מתקיימת בשאר הכוסות, שהאצבעות רומזות לקטנות ראשון, לכוס שני, שלישי ורביעי, ושם צריך לכוון את הרמז הזה. ואפילו בכוס ראשון צריך לכוון על שם העתיד שהיות ובכרפס יבואו המוחין לקטנות ראשון, אבל הם היו צריכים להגיע בכוס בעצם. אז יכול להיות שאני יכול לרמוז אותם בכוס, כי הכרפס הוא כאילו השלמת הכוס, משהו מעין הדבר הזה. בא מוהר"ן ואומר, אין מכוונים בקטנות ראשון בכלל, כי לא קיבלתי את זה ממורי. הרמז הזה לא קיים, וגם לא בכוס שני, שלישי ורביעי, לא מכוונים באצבעות בקטנות שני, כי מה שקיבלתי זה מה שמוהר"ן אומר, שהאצבעות רומזות לקטנות שני ולא לקטנות ראשון. גם בשאר הכוסות? גם בשאר הכוסות. כן, נשאר הלכה למעשה. נלת שמעתי ממורי ז"ל, כי האצבעות הן קטנות ראשון, והכוס הוא קטנות שני, וזה ההבדל בין האצבעות לכוס. לא שזה רומז לאותיות, וזה רומז לשם בעצמו, כמו שאמרנו, זה כלים ולבושים, או צלמים ומוחין, לא יודע מה, כל מיני דברים כאלו, אלא הכוס רומז לקטנות ראשון, והיין, האצבעות רומזים לקטנות ראשון, והכוס רומז לקטנות שני, אבל אין לסמוך על זה, השמועה הזאת בטלה, כי מה שמצאתי בקונטרס, היה כתוב שהאצבעות הן כנגד קטנות שני. אז השמועה הזאת נתנותין. בעצם כל זה אומר הרב דברי שלום. אז למה הביא את זה פה? זה דברי שלום. פה, בכוס ראשון. למה הביא את זה בכוס שני? אני אומר, לא, בכוס ראשון יש פה איזה רמז לקטנות ראשון, שהייתי מכוון את הקטנות ראשון על שם העתיד, גם זה יהיה רמוז פה. בא ואומר שלא קיבל ככה. לפי הרב, הרב דברי שלום. לפי הרב דברי שלום זה ככה, זאת אומרת, היות ובכוס ראשון אי אפשר לקבל את השמועה הזאת, אז ממילא זו תמיכה שוודאי מה שכתבתי, אני אומר לך שוב, אין לסמוך על זה, מה שצריך קודם מפי מורי ז"ל, ועוד תמיכה לדבר הזה, שבכוס ראשון זה לא עובד, עוד יותר זה, אז ודאי שהשמועה הזאת לא נכונה. כאילו הוא כתב את זה גם פה, אין לסמוך על זה, כי השמועה ששמעתי היא לא ככה, וגם בכוס ראשון זה הרי לא עובד מספיק טוב, שניהם מסייעים לטעון את זה לגמרי. טוב, בכוס שני אין רמזים, לא כתוב. מה זה? בכוס שני כתוב, יש רמז לשאר הרמז, מה שאמרתי מקודם. ובכל שאר הפרטים תכוון הדרך שביארנו בכוס ראשון. מה זה כל שאר הפרטים? הרי הוא בעצם גמר את הכל. אז מה זה בכל שאר הפרטים? אלא ודאי הכוונה מבחינת הרמזים, פירוש שבאצבעות תרמוז לאמגל, למרות שזה 4 ו-5, מיד נראה, כי בעצם מרמזים את האקדת, אחר כך מראים אותו לאמגל, את האלוקים, אחר כך מראים אותו לאמגל, ואת הכוס ואת היין.
אז זה שאר הפרטים. כן, כן, הוא לא צריך יכול לראות. להביא שם את הקטע הזה של משהו לא שם, משהו שמע, משהו לא שם. מי? שהאצבעות רומזות לקטנות ראשון. אין מקום. לא הבנתי. הוא לא מזכיר שהם בכלל את הרמזים. הוא רומז לרמזים. לא, אז הוא שואל שיכתוב את הרמזים וישלול את זה. וישלול את זה. כן, טוב, בסדר, אני לא רק אומר, גם זה כל... כל שאר הפרטים של הרמזים. שם הרב אומר, מה זה כל שאר הפרטים? הרי כשנגיע שם לדבר על הדבר הזה, כבר מנה את כל הפינות שיש, מה נשאר לו? וכל שאר הפרטים לכוון על ידי השבעה מקודש שונה, ודאי לרבות את הרמזים, שגם אותם צריך לכוון בקוס שני, שלישי, רביעי. כאן אמרנו, בעצם אין כאן שום חקירה. הרמזים צריך לכוון אותם בקוס ראשון, שני, שלישי, רביעי. כולם צריך לכוון את הרמזים. כי הרב אומר את זה. ורק את הקטנות ראשון, הייתי אומר שגם כן צריך לכוון, כי בסוף סוף זה נמצא בקוס שני, והרב כאן שולל את זה, ואפילו מקוס ראשון הוא שולל את זה בצורה מסוימת, כי אפשר להגיד, לכוון את זה על שם העתיד, או אתה צריך ללמוד את זה, כי בעצם היה צריך להימשך פה, רק שזה עיכוב טכני שהוא לא נכנס, אבל ברמז כן הייתי לומד את זה פה, כאילו, טוב. זה מה שבעצם אני חושב שדיברנו על כל חלקי הפסקה. למה אין רמזים מקוס ראשון? למה? יש. לקטנות ראשון. נכנס בקרפס. בקרפס יש רמזים. הרב אומר, קרפס, גימטריה השין, שגימטריה אלוקים יש שם רמז. זה קטנות ראשון. לא בקוס, בקרפס. הוא ממש נעקר ממקומו. היום בעצם אין שום שייכות לקטנות ראשון עם הקוס ראשון. ממש הוא נעקר משם לגמרי. מה אבל הבעיה ברמז עצמו? קטנות ראשון. גם אם זה קטנות ראשון. אני אומר שוב, אתה רומז את מה שהמצווה ממשיכה. אבל מה שלא נמשך, אתה לא רומז. איך אני רומז קטנות ראשון כשהוא לא בא לידי הקוס? מה, הוא לא בא פה. הפוך, גם זה לא המקום שלו, וגם אסור לרמוז אותו פה. אם אתה רומז אותו פה, פירושו שיש לו שייכות לקטנות ראשון, וזה לא נכון. זה בדיוק בין מסטודנציה לחלוטין. אין שום שייכות לקטנות ראשון עם כוס ראשון. לגמרי לא. אבל למה כאן לא עושים כמו שעושים בדרך כלל, כל פעם שכתוב נעלד, אז מקיימים את שני השמות, נכון? כי פה במערכות אחרת זה. אבל אין... לקיים את שני השמות, את השמות. אין לסמוך על זה, אלא הרב אומר כאן שהוא בחץ זה לחלוטין. אין לסמוך על זה, אלא מה שכתבתי. אין לסמוך בקוס הראשון, אבל בקוס השני... אבל אם הוא אומר שאין לסמוך על זה, אז הוא שלל את זה לחלוטין. הוא אומר שזה טעות. הוא קיבל שמועה שהאצבעות כנגד קטנות ראשון. הוא אומר, זה לא נכון, ולא קטנות שני. זה לא נכון, אלא האצבעות הן כנגד קטנות שני ולא קטנות ראשון. זה מה שכתוב פה, שלל את זה לחלוטין. כל שני מכוונים קטנות ראשון. ברמז? איפה מכוונים ברמז קטנות ראשון? מכוונים שכבר היה בקוס, בקרפס, אבל לא מכוונים ברמזים, רמזים רק מכוונים אל הפינות האלו. אין רמז לקטנות ראשון בקוס שני, שלישי רביעי. טוב. כל זה קטנות שני, עד כאן. וגדלות שני נכנס על ידי הדיבור, ועל ידי הכוונה של ברכת הקידוש וברכת היין. אני לא יודע למה הרב הקדים ברכת קידוש לברכת היין. אני צריך לדעת לפי הסדר. ברכת היין וברכת קידוש. למה הרב היפך את הלשון? לא יודע. אבל על כל פנים, היות והגדלות שני נרמז בדיבור ובכוונה. מה זה הרב כופל פה על ידי הדיבור או על ידי הכוונה? על ידי הדיבור או על ידי הכוונה? מה זה הכוונה? כוונת המילים של ברוך אתה השם אלוקינו. לא כוונת מטבע ברכה הידוע, לא זה, אלא היות וכשאדם מברך אז הוא מוציא את הכל בפיו, דיבור, וגם מכוון את פירוש המילות. אז כמו שרב אמר למעלה, שבקטנות שני יש רמז ללבושים דנאי דימה ולמוחין שבתוכם. רק הלבושים התפצלו לשתיים והמוחין לשתיים, לא משנה. אבל יש לך לבושים ומוחין. ככה גם פה נראה שהרב מתכוון שהדיבור והכוונה, הדיבור הוא הכלי והכוונה זה האורות. דהיינו, לבושים דגדלות שני, דימה והמוחין. זה הדיבור והכוונה. של ברכת הקידוש וברכת היין. ולכן תכוון בהוויות, ברוך אתה ההוויה שבברכות אלו, שם הוויה דאב דמילוי יודין. שוב פעם, זה לא הכוונות של ההמשכה, הן נמשכות על ידי פעולת השנייה. גדלות שני בפועל נמשך ההרן שלו על ידי פעולת השתייה. אבל כשאדם מברך, ברוך אתה ההוויה, הוא צריך לראות את ההוויה הזאת, קודם כל הוויה פשוטה, אבל הוויה במילוי אב, שהיא רמז לגדלות שני. אז בדיבור, כשהוא אומר תיבת הוויה,
בקפדנות. הוא מכוון לכלי, ובכוונה שלו, שהוא מצייר שם אב, הוא מכוון למוחין. למה אב? כמו שהרב אומר, כי עוסקים כמו החוכמה, ובאמת בכוס שני זה יהיה סעד, בכוס שלישי שם מה? כוס רביעי בן, אסמב. מזה שהרב הזכיר כאן שתי ברכות, משמע שרק בשתי המראות האלו צריך לכוון בהוויה דאב. אבל מה עם מה שהחיינו? לא צריך לכוון מה שהחיינו. יש פה למטה אמר מאיר, עוד י"א, אמר מאיר, נכתב בצדו. מסופק אני באיזה ברכה בהם, אם בקידוש או בבורא פרי הגפן, אם בקידוש, אם בבורא פרי הגפן, אם בשהיינו. גם הוא לא ידע מה הקדים קידוש לבורא פרי הגפן. ונראה לי שטוב לכוון לכל הגימל ברכות, כי כבר נתבהר כי מוח הזה מתפשט בכל קו ימין, ולכן ובו ג' פרקים, צריך עיון. מה הוא רוצה במוח הזה מתפשט בכל קו ימין? הוא אומר צריך לכוון בשלושה הוויות, דהוויה לבורא פרי הגפן, לקידוש ודשהיינו. נראה כאילו הוא בא להגיד שהיות והמוח הזה מתפשט בחוכמה חסד נצח. אז לכן יש כאן 3 ברכות בהוויה דאב כנגד פרק עליון אמצעי תחתון. זה כולו המצאה. רבנו הרש"ש, ככה מקדמים מפרשים, בכלל נזכר ברכת שהחיינו. בכלל גם הספק שלו, אם בכוס ראשון, אם בברכה ראשונה וברכה שנייה, מה זה הספק? כתוב מפורש בדברי הרב שתכוון בשתי הברכות. אז הכל כתוב בדברי הרב. רק בברכה ראשונה ובברכה שנייה בלי ספקות, ובברכה שלישית לא. כי אחרת הרב אומר גם שהחיינו. אז הוא מסתפק האם בברכה ראשונה בלבד, או בברכה ראשונה ושנייה, או בברכה ראשונה והשלישית. קודם כל אין מקום להסתפק עם ברכה ראשונה ולא שנייה, כי כתוב דברי הרב בשתי הברכות. בית שהחיינו ודאי יצא מהסיפור. למה? כי ברב כתוב בשתי הברכות, ברכת קידוש וברכת היין, לא כתוב שהחיינו. כולל שהחיינו. מי? בהמשך אפשר לפרש את זה, ולכן תכוון להרעיון שבברכות האלה. בברכות האלו שהזכרנו עכשיו, קידוש וברכת היין, איפה הזכרנו שהחיינו? הרב לא הזכיר שהחיינו ואין פה שהחיינו בכלל. אם הרב היה סובר שגם שהחיינו, היה צריך להזכיר את זה. ועל ידי הכוונה של ברכת הקידוש וברכת היין. למה הרב לא הזכיר את שהחיינו במפורש? סימן שלא. אולי בגלל זה שהברכת שהחיינו כלולה בהלל, אולי משהו כזה? מה? מה זה שהחיינו? שהחיינו של הזמן, מה זה קשור להלל? שהחיינו של הזמן, נכון. מה זה קשור להלל? אני לא מבין. ולמה הרב לא הזכיר את זה? ואז מה? נגיד, לא יודע מה אתה אומר, אבל נגיד. למה שלא יזכיר את זה? מה אכפת לנו אם זה כולל עוד דברים? הרב היה צריך להגיד 3 ברכות. אדרבה, אני חושב שהרב לא רצה שיגידו ברכת בורא פרי הגפן, ברכת קידוש וכו', וגם שהחיינו. כאילו הרב קיצר, הוא אמר 2 מ-3. לכן הרב הפך את הסדר, ברכת קידוש וברכת היין, אז אתה רואה שזה הכל דווקא, והוא הודיע לך בזה שהחיינו ודאי לא. לכן הוא שינה את הסדר, כי היה אפשר להגיד ברכת היין וברכת קידוש וכו', והרב התכוון, התחיל עם 2 ותמשיך את השלישית לבד. והרב הפך את הסדר, אם אתה רואה שהרב הפך את הסדר, זה הכל דווקא. אז ברכת קידוש וברכת היין ובשהיינו לא, וככה כתבו בכל המפרשים, שבשהיינו לא מכוונים, כי שהיינו לא קשור למצווה. שהחיינו זה על הזמן, גם אם אדם לא שותה כוסות, ואין לו כוסות ואין לו מצות, מברך שהחיינו על הזמן. אז זה לא ברכה שהיא נקשרת לפעולת, לא יודע, אבל לא קשור לפעולת המצווה, לא קשור בכלל למוחין דהימה, לא קשור בכלל, הוויה דאב, לא קשור זה זמן כללי, לא לכוס. תקנו אותו על הכוס. ממילא אין בשום שיכול לכוון בהוויה דאב, בהוויה דשהיינו, ממש לא. אז מה שנשאר, להיות דברת פועל הגפן היא מכשירה את פעולת השתייה. בברכת הקידוש נאמרת על הכוס, אז צריך לכוון בהם את הרמזים של קדש, כוס ראשון, שם אב, לכן בשתי הברכות האלו צריך לכוון. ברכת קידוש אומרים בלי כוס, אז מה היה יש? ברכת קידוש. אבל עיקר הברכה נתקנה על הכוס, ולא על הזמן. שוב, הקידוש נאמר על הכוס, זה עיקר מצוות הקידוש דרבנן. קידוש דרבנן זה... אבל הכוס לא מעכב. לא מעכב, אבל זה נתקן על הכוס בחלק מהמצווה של דרבנן. על כל פנים, איך שיהיה, צריך לכוון בשתי הברכות האלו, ובאמת, בסידורים, בחלק מהסידורים מסודר בשתי ברכות, חלק משום מה מסודר על ברכה הראשונה של בורא פרי הגפן, אבל זה כנראה לא בדקדוק כל הצורך. בסידור של הרב וידל, זה מצויר בשתיהם,
בסידור של רדם זה גם מצויר בשתיהם. יש חלק מהסידורים, אולי בסידור הארז זה לא לגמרי, אבל זה צריך לכוון בשתי הברכות האלו. גם כמו שכתוב בתורה הרב, בקידוש וביין. רבי חנניה בן עקשיא אומר, יצא הקדוש ברוך הוא ישראל, וכך יבנה כמו המצוק.